חברים, דראפט מספר 21. הפרקים עולים אליכם. שתי אייקונים. אומייגוד. ראיד בודבוז. מתחיל טוב. התחיל פנטסטי. לא. הוא זקן. נטו, האיש שעכשיו בקריירה שלי. הנה. מודריץ'. קנטה עדיף. קריסטיאנו רונלדו. לא, הוא לא מתאים למערך. דימיטרי פויט. עכשיו יותר טוב, הכימיה שלנו. דחיה יותר מתחבר פה. זהו חברים, פיניש. סים. סטארט. 1-0. 3-0, 4.